הוא עשה שניים לא אחריי? אחד עם המדריך ואחד בלי המדריך. אז עכשיו זה הוא? כן. אם לא שינו את זה מאז שהלכתי. צילמת שהייתי? כן. נראה כמו היינו עולה שם על איזה שופרף. איך זה נראה? זה היה מגניב? מאוד יפה. נראה כאילו את עושה ככה. זה לא מפחיד בכלל? מה זה כיף? אמרתי לגיא that he at least has to do it without his hands. למה הוא לא רוצה לעשות תפוס את הרגליים? He's a little scared of doing that. He wanted to try it though, he said on this one. לעשות את זה על זה? נורא לאט זה האחרון. I think it's because this one's the longest one. לא, האחרון זה הלונגסט. באמת? היי גיא! חשבתי שזה... Guy, I thought you were gonna try to do the... לא היו צריכים לעצור אותו. כן. צריכים להביא אותו עד הסוף. לא נראה לי שהוא דחף, שהוא הלך. נראה לי שהוא רק